שלום חברים, אז הפעם נסביר האם יהיה נכון לומר, ואם כן למה, האם באמת גברים רוצים סקס יותר מנשים? האם זה יהיה נכון לומר שגברים מחפשים סקס יותר מנשים? אז במובן מסוים התשובה תהיה שכן, בוא נניח שכן. אבל מה פשר התופעה שגברים רוצים סקס יותר מנשים? אז במה תלוי כמה בן אדם רוצה סקס? זה תלוי בכמה שהוא חושב שסקס יעשה לו טוב. ובמה תלוי כמה הוא חושב שסקס יעשה לו טוב? אחת הסיבות זה בכמה זה חסר לו ובמה המשמעות של זה עבורו. מה הכוונה? דבר ראשון, באופן יחסי, גברים הם יותר קשה להם להשיג יחסי מין מאשר נשים. מה הכוונה? באופן יחסי, אישה, אם היא רוצה לעשות סקס, היא יוצאת לרחוב, יש 100 גברים שירצו לעשות איתה סקס. לעומת זאת, גבר, אם הוא יוצא לרחוב, יש 100 אנשים שיגידו לו שהם לא רוצות לעשות איתו סקס. ככה זה בממוצע, באופן ממוצע. מאחר שזה הממוצע, זאת אומרת שבעצם סקס זה דבר שהוא פחות זמין עבור גברים, והוא יותר זמין עבור נשים, באופן יחסי. ובן אדם מתוכנת לרצות את מה שאין לו, את מה שקשה לו. אם אומרים לך אסור משהו, אתה רוצה לעשות אותו. אומרים, אתה לא יכול לעשות משהו, אז אתה רוצה לעשות אותו. בן אדם רוצה, אחת הסיבות שאנשים רוצים לעשות סקס, זה לא בגלל שזה כל כך טוב, זה בגלל שאמרו להם שאסור. אם היא לא רוצה, אז אתה רוצה. אם זה אסור, אז רוצים. אם זה לא נגיש, אז רוצים. זה כל הסיפור כולו, זה אחד מהסיפורים שעומדים מאחורי הסקס. אז שוב, אז יהיה נכון לומר שגברים רוצים סקס יותר מנשים, סיבה ראשונה בגלל ש... לגברים סקס פחות זמין, ומאחר שבאופן יחסי הוא פחות זמין, לכן הם יותר רוצים את זה, כי בנם רוצה את מה שלא זמין עבורו. זה סיבה ראשונה. סיבה נוספת שגם קשורה לאותו סיפור, היא משום שבחברה שאנחנו חיים בה, עושים שטיפת מוח לגברים, ועושים שטיפת מוח לנשים. לנשים מספרים שהיא צריכה להיות אימא, ושאם היא לא תהיה, ואם לא התחתנו איתה אז היא לא שווה כלום, ושאם היא לא תביא ילדים אז בשביל מה בכלל היא באה לעולם, וכל מיני סיפורים וקשקושים שמספרים לנשים. אבל גם לגברים מספרים שקרים. מספרים, אחד השקרים הכי נפוצים בחברה שלנו, זה שגבר הערך שלו תלוי בכמה בחורות הוא משיג, זה תלוי אם בחורה תרצה אותו או לא, זה תלוי אם בחורה תסכים לעשות איתו סקס או לא, זה מה ששוטפים את המוח מגיל צעיר לגברים. מספרים להם, אם לא תצליח בחיים שום בחורה לא תרצה אותך, כמו שמספרים לבחורה, אם לא תהיה יפה שום גבר לא ירצה אותך, אז מספרים לגברים, אם לא תצליח שום בחורה לא תרצה אותך, מי תרצה אותך, מי ירצה אותך, ואיך תדע שאתה מצליח, לפי אם הצלחת להשיג את הבחורה, ואם הצלחת להשיג כמה בחורות, ואם הצלחת לעשות איתם סקס, וכו' וכו' וכו'. ולכן בחברה שלנו באופן יחסי, יש טיפת מוח שמספרים לגבר שהערך שלו תלוי ב... כמה סקס הוא עושה, האם הוא עושה, מה הוא עושה, למה הוא עושה, מי הוא עושה, כמה הוא עושה. אז בגלל שבאופן יחסי מספרים לגברים שהערך שלהם תלוי בסקס, לכן גברים רוצים סקס יותר מנשים. האם בחברה שלנו מספרים לאישה שהיא בעלת ערך או שהיא שווה רק לפי כמות הגברים שרוצים לעשות איתה סקס? אישה נגיד רוצה מחמאות על זה שהיא נראית טוב. אם את נראית טוב, יש לך יותר ערך, יותר גברים רוצים אותך וכו' וכו'. אבל האם הדרך של אישה לדעת שהיא בעלת ערך זה לפי כמה סקס היא עושה? יש מיתוס כזה? אין מיתוס כזה, אני לפחות לא מכיר, כאילו אפשר למצוא, אבל אין הרבה מיתוס כזה. אז אנחנו עוד פעם חוזרים לנקודה הראשונה. בסיכומו של דבר, בן אדם רוצה, במה תלוי כמה בן אדם ירצה סקס, בכמה שהוא חושב שזה יעשה לו טוב. במה זה תלוי? במשמעויות שהוא מייחס לסקס, ככל שזה פחות נגיש עבורו. וככל שהוא יותר חושב שהערך שלו תלוי בזה ככה במילה, הוא ירצה יותר סקס. אותו דבר גם אישה. ככל שפחות גברים ירצו אותה, ככל שיותר תחשוב שהמשמעות שלה תלויה בסקס, ככה יותר תרצה סקס. זה כל הסיפור. ותחשבו על זה. ואותו דבר גם גבר, ככל שיותר נשים ירצו אותו, ככל שהוא פחות תחשוב שהערך שלו תלוי בסקס, ככה הוא פחות ירצה סקס. בקיצור, הכל יכול להיות, אבל יש בזה היגיון. מידע נוסף אפשר להיכנס לאתר, לכתוב סקס, מיניות, חשק מיני, איך נוצר חשק מיני, איך להוריד חשק מיני, התמכרות למין, איך ליצור חשק מיני, איך לבטל חשק מיני, נשים למה נשים לא רוצות סקס, נשים רוצות כסף, גברים רוצים סקס, האם גברים רוצים רק סקס, כל מה שעולה בדעתכם, ולקבל מידע נוסף.
ושיהיה בהצלחה.